בוקר טוב, זה חיוך של קמתי בשלוש בלילה ולא הצלחתי לישון כי כל הזמן חשבתי על כל מיני מחשבות שהטרידו אותי, אז החלטתי פשוט לקום ומאז אני ערה. בקיצור, ישנתי איזה שעתיים וחצי בלילה, משהו כזה. אתם מכירים את ההרגשה המעצבנת הזאת? בקיצור, אני מקווה שהיום אני אשן טוב בלילה, אבל האמת שזה עשה לי טוב. התארגנתי לאט בסבבה שלי, שמעתי מוזיקה מרגיעה לאוזניים של מדיטציה ושיפר לי את המצב רוח ממחשבות תורדניות שתסכלו אותי למצב רוח טוב. אני עכשיו בווייבים ממש טובים. אני התחדשתי במשהו שאני בחיים לא חשבתי שאני אתחדש בו. הלם הלם הלם, זה אייפון. כן, אני לא חשבתי שאי פעם יהיה לי קשר לזה, אבל לפעמים דברים קורים. לא, זה לא קמפיין לאפל, אני לא חושבת שהם צריכים בכלל קמפיין. כמו שאתם יודעים, אני בן אדם של אנדרואיד, כאילו מאז ומתמיד היה לי אנדרואיד, כבר מלא זמן שיש לי את הגלקסי. אבל כמו שג'סטין ביבר אומר, never say never, אף פעם אל תגידו אף פעם חברים, כי what? כמו שאתם יודעים, אני כבר לא שגרירה של סמסונג, אבל אני עדיין עם הפלאפון שלהם כי אני באמת אוהבת אותו. לא משלמים לי לומר את זה, אני לא הולכת לנטוש את הפלאפון הזה. אז הסמסונג הולך להיות הפלאפון האישי שלי והאייפון הולך להיות הפלאפון העסקי שלי. יואו, אגב, איפה זה? הנה זה. אומייגאד. אף פעם לא היה לי אייפון, אבל כן היה לי אייפוד, שזה הדבר הקטנצ'יק הזה. אייפוד טאץ' 3. זה מופיע ממש בסרטונים הראשונים שלי בערוץ הראשי. הרבה מכם חשבתם שהיה לי אייפון וזה זה, אז לא. אין בזה שיחות, אין בזה מצלמה. אבא שלי קנה לי את זה כשהייתי בת איזה 18. הדברים היחידים שאפשר לעשות עם הדבר הזה זה לשמוע מוזיקה ולשחק בכל מיני אפליקציות. אז בזמנו זה היה מאוד פופולרי הדבר הזה. אם זה מעניין אתכם לראות מה יש לי בתוך האייפוד הזה, אז תכתבו לי ואולי אני אצלם לכם. יש לי שאלה מעניינת, איזה סוג פלאפון יש לכם? אם היית רואה בן אדם עם שני פלאפונים, מה היית שואל אותו? למה יש לך שני פלאפונים? מי צריך שניים? תסתפק באחד. ועוד שאלה, למה אני צריכה אחד גלקסי ואחד אייפון? אז ב-2018, אם אתם זוכרים, אני עשיתי לכם סרטון אנבוקסינג, אני אשים לכם קישור שלו, והראיתי לכם שקניתי את המחשב הזה של אפל, שזה המקבוק פרו. הסיבה היחידה שקניתי אותו זה בשביל העבודה, זה בשביל היוטיוב. מלא יוטיוברים המליצו לי על התוכנת עריכה פיינל קאט, זה נמצא רק באפל, זה לא נמצא במחשב אחר רגיל. ליטרלי קניתי את זה בשביל התוכנת עריכה. אני חייבת להודות שזאת הייתה החלטה ממש חכמה, כי לדעתי זו תוכנת עריכה אדירה. אני לגמרי ממליצה לערוך בה אם יש לכם מקבוק, אבל אני חייבת להודות שאני לא כזה אפה על המחשבים של אפל. כאילו, הם כן טובים, אבל הם פשוט לא שורדים להרבה זמן. וואלה, אם היה אפשר את התוכנה הזאת במחשב אחר, אז יכול להיות שהייתי מחליפה מחשב. אני גם מאוד אוהבת לדבר עם סירי, בוא נדבר עם המעצבנת הזאת. היי סירי, מה קורה? טעינת רגשות החלה, 1 באפריל, אין לי רגשות. אוקיי, תודה ששיתפת אותי. התענוג הוא שלי, כמו תמיד. איזה חשה. היחסים ביני לבינה די מורכבים. בקיצור, אז כשקניתי את המחשב, אז מלא אנשים אמרו לי, יופי, עכשיו את תוכלי להעביר קבצים מהפלאפון למחשב ביותר מהירות, ותוכלי לחבר את האנשי קשר שלך בפלאפון למחשב ולעשות שיחות פייסטיים, נראה לי קוראים לזה. עכשיו בהתחלה אני כולי מתלהבת, בודקת מה, איך אני עושה את זה, מה מומי, ומה אני מגלה? אפשר לעשות את זה רק אם יש לך אייפון, זה חייב להיות אפל ואפל, ואז זה מתחבר ביחד. זה לא יכול להיות עכשיו סמסונג ואפל והתחברו ביחד. אז אמרתי להם, שומעים, אין לי אייפון, איך אני אחבר את הגלקסי שלי למחשב? אז הם אומרים לי, את לא יכולה, את צריכה בשביל זה אייפון. אז אמרתי, אוקיי, כבר חיסרון, כי אני בעצם לא ממצה את כל היכולות של המחשב הזה, ואני כן רוצה לנצל את כל ההטבות שיש במחשב. ואגב, חשבתי על זה, וזה צעד מאוד חכם שאפל עשו, שיש לך מלא הטבות רק אם יש לך הכל אפל, כי אז כאילו הם גורמים לאנשים לקנות עוד אפל, ולא לקנות את החברות המתחרות. מצד אחד תהליך שיווק גאוני, אבל מצד שני מעצבן
מעצבן ברמות בשביל אנשים כמוני, שאני לא פריקית של מותג אחד, אני כאילו, יש לי מזגן של אלקטרה, אין לי מזגן של סמסונג, מסך מחשב של לנובו, טלוויזיה של תושיבה, מיקרוגל של פיילוט, כנ"ל הטוסטר אובן. ועוד סיבה שממש רציתי אייפון, זה בגלל שיש מלא אפליקציות שאין אותן בגלקסי, כאילו יש אותן רק לאייפון. זה אפליקציות שהן ממש חשובות לי לעבודה וליצירת תוכן, אני ממש רוצה אותן, אז החלטתי שדי. אני צריכה לנסות אייפון פעם ראשונה בחיים, אף פעם לא אמרתי שזה גרוע או משהו כזה, כי אני בכלל לא יודעת איך זה. אני אומרת, צריך לתת צ'אנס לכל דבר. זה רק פלאפון, יאללה, לא צריך עכשיו להיות יותר מדי דרמטיים. ניקי הצטרף אליי. גם אתה אף פעם לא עשית אנבוקסינג לאייפון, נכון? לא, אייפון לא. זאת פעם ראשונה לכל אחד, סתם. יש כאן מגן מסך, גם מגן אחורי שקוף. זה של חברה גריפ קייס. אז יש לי כאן את ה-XR, שאני לא מבינה בכל הסוגים האלה. כאילו, אני לא יודעת מה הכי טוב, מה הכי גרוע. אני מתארת לעצמי שהכי טוב זה ה... 13 פרו מקס. מה שמיוחד באייפון הזה זה עוד באריזה הישנה שלהם. האריזה שהיא עם ניילון, האריזה שהיא עם מתן, והאריזה שהיא נראה לי עם אוזניות. כי היום אתם מקבלים אך ורק את האייפון וכבל. זה הכל. הם ויתרו על הניילון הזה, עכשיו יש סוג של סגירה חדשה שם. אתם בטח מכירים למי אני מספר את זה. די. אתם יודעים יותר טוב ממני. זה XR, זה בעצם הדגם שיצא אחרי האייפון X. האייפון X זה היה האייפון 10. אז XR זה יותר טוב מ-X? כן, הוא יותר מתקדם. תכלס, אני לא צריכה את האייפון הכי מתקדם. אני לא צריכה עכשיו איזה משהו מטורף. אני צריכה משהו סבבה, שיעבוד לי עם אפליקציות, שיעבוד לי עם המחשב, וסטו. יש לזה 128 ג'יגאבייט, ו... לא רואים את הפלאפון. כן, נכון. לא שמו לך, עבדו עליך. סבלנות. אומייגאד. אני באלה, מי אני? אני לא מיכל מצוב. תקשיב, זה ביג דיל בשבילי. גם בשבילך, מה? כן? הפלאפון שלי זה הפלאפון שלך. מה אני צריך אייפון? תגידי לי. מה, אני אינסטה בלוגרית? שתיים, מאמי. אמא, היא אוהבת גם אותך, אתה הבן הבכור. כאן בפנים יש לי... Hello, it's me. זה ה... איך קוראים לזה? נו, יש את זה גם בכל פלאפון ליטרלי. סיכה שמוצאים את ה... סים. בדיוק. ואני פשוט מושכת מאמא לשמאלה. תודה! מה? לא, זה עם כבל, אל תדאגי. אוקיי, סבבה. לשנייה חשבתי שזה האיירפודס, או איך קוראים לזה? איירפלוטס. יש לנו כאן את האייפון XR, הוא בשחור, יש לו סך הכל מצלמה אחת מאחורה. מקדימה גם מצלמה אחת, ASMR. יש המשך. וואו. כמו שאתם רואים, זה מבריק. מתן, שזה מעולה, כי זה חוסך כסף. זה בא עם ראש מתן ועם הכבל. זה החיבור. והדבר האחרון שיש בפנים, אוזניות עם חוט, שדרך אגב, אני הרבה יותר מעדיפה אוזניות עם חוט. אני לא אוהבת אוזניות בלי חוט. א', אני פוחדת לאבד אחת מהן כשזה בלי חוט. וב', אני שונאת כשזה נופל. אני אוהבת כזה שזה חוט, שזה כמו פעם. סבתא. מיכל, אין פה יציאה של אוזניות כמו בפלאפון שלך של עכשיו. אז החיבור הוא גם למטען וגם לאוזניות? כן. בסה. נכון, אם את רוצה גם וגם, את צריכה לקנות מתאם. איך אני שונאת, גם גלקסי עושים את זה. כן. וזה ממש מעצבן. כשנגמרת לי הסוללה, ואני בדיוק ברכבת, ואני בדיוק שומעת מוזיקה, אז אני אעדיף להטעין את הפלאפון מאשר להקשיב למוזיקה. ובשביל זה את צריכה אוזניות אלחוטיות? לא רוצה. אני אומרת לך, אני חיה בשנות הטראפאפו. יש כאן עוד משהו. כן, כמו בטיקטוקים, נכון? את ראית את הטיקטוקים שמוצאים ויש שם AirPods Pro! בסתר, שמו לכם כדי שתזרקו אותם לפח. ממש, אל תאמינו לזה. אין פה כלום? כל זה פייק. לא, אין כלום. חייב לומר שאני לא ממש טוב בהדבקת... מה? אני חשבתי שכן. אני בסדר. יו, אם תעשה מכוער אז חבל. כן, את רוצה לעשות במקום? אני? אני עוד יותר גרועה. קודם מנקים את זה עם פד אלכוהול. תכלס לא חובה כי הוא נקי. כי גם ככה, כי הוא חדש, ולייבש את זה. חברים, אם אתם רוצים, ניקיטה יכול לעשות לכם את זה בחינם. לא. עולה כסף, חבר'ה. כמה? הדבקה? כמה עולה היום בדוכן? 30 שקל הדבקה? איך אומרים 30 שקל, ניקיטה? 30 שקל. 30 שקל! הרגע הגורלי מוכן לזה? אופה, אופה, אופה.
אומייגאד, איזה קול! יואו, לא היית צריך אפילו ללחוץ. ועכשיו הוא יהיה עבה פי מיליון יותר. משמש. זהו, עכשיו אני בלוגרית מצויה, סתם לא. זהו, עכשיו אנשים יפסיקו להגיד לי, אולי תקנה אייפון. אני פשוט יודעת מראש שאני הולכת יותר להשתמש בגלקסי. למרות שהרבה אמרו לי, וואי, את לא מבינה, ברגע שאת משתמשת באייפון, זהו. זה הזמן מצוין לבדוק את זה. האם באמת בסוף תעברי לאייפון ותביני שזה כאילו זה? או שפשוט תגיד להם, תאכלו את זה, אני לא נשארת איתכם באייפון. או שאני פשוט אשתמש בשניהם וזהו. נכון. רגע, אוי, אין כפתור. נכון. ללחוץ כאן? נו, תגלה לי, אני לא יודעת. נו, לשבור בתוך לא תגלה. הנה, אומייגאד! הלו! בכל מיני שפות. איפה עברית? כן, תעשו בעברית בבקשה. עברית! זה הראשון! רגע, איך משתמשים בזה? וואי, המקלדת שלהם כזאת קטנה. זמן לסיסמה. בוא נעשה סיסמה. אני לא מסתכל. הסיסמה של מיכל בפלאפון שלה זה אחד ש... הנה מיני נביני, הנה מיני נביני, you call my name. אני פשוט צריכה להחליק את המסך למעלה. וואי, זה נראה כזה שונה, אמא. האימוג'יז נראים כל כך שונים בשני הפלאפונים. גם תשימו לב שהעיצובים של הפלאפונים שונים. איכות המצלמה נראית אותו דבר. זה המצלמה הקדמית, והאיכות נראית ליטרלי אותו דבר. למה כולם אומרים שזה כל כך שונה? כאילו הצבעים של הגלקסי הם יותר קרים, ושל האייפון הם יותר חמים. זה ההבדל. אני אמשיך ללמוד איך משתמשים בדבר הזה. אני מרגישה כמו סבתא שכזה מבקשת מהנכד שלה. תעזור לי! תעתיק לי את המספרים של דודה. אגב, חשוב לי להעביר לכם מסר. אני לא רוצה שזה ישתמע כאילו אני משתחצנת או משהו כזה. תמיד שאני מראה איזה משהו חדש אצלי, אז חשוב לי גם שיהיה ערך מאחורי זה, ולא סתם כזה, תראו, קניתי את זה, איזה מהמם, נכון? אני אגיד לכם את האמת, אם לא הייתי יוצרת תוכן, אני לא חושבת שהייתי צריכה שני פלאפונים. תלוי במה הייתי עובדת, אבל הסיבה היחידה שאני צריכה עוד פלאפון זה בשביל העבודה שלי. יענו, היצירת תוכן. ואני מודעת לזה שיש אנשים שאין להם את היכולת הכלכלית כדי לקנות עוד פלאפון או כדי לקנות פלאפון אחד, ואני חייבת להגיד שאני באמת אומרת תודה על הכל. אני לגמרי מעריכה את מה שיש לי. פלאפון זה משהו מאוד פריבילגי. אני רוצה להקריא לכם משהו שראיתי בסטורי של ישראל בידור. העליתי את זה לסטורי שלי ורשמתי מה אני חושבת על זה. מחקר אמריקני חושף כי בעלי אייפון יעדיפו שלא לצאת לדייט עם מי שבעל טלפון מסוג אנדרואיד. בהסתברות של פי 21 יותר. גם בעלי האנדרואיד נוטים לשפוט לרעה את בעלי האייפון, אבל קצת פחות בחומרה. מה? לאן הידרדרנו, סבבה? אז אני רשמתי בסטורי שלי, מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם. איזה עצוב זה שאנשים פוסלים בן אדם על פי סוג הפלאפון שיש לו. לרוב החברים שלי יש אייפון והם מקבלים אותי באהבה. העליתי את הסטורי הזה לפני שהיה לי אייפון. וואלה, חברים שלי אף פעם לא שפטו אותי על זה שיש לי גלקסי. הפלאפון שיש לך לא הופך אותך לבן אדם יותר טוב. אם לניקיטה היה אייפון, עדיין הייתי יוצאת איתו, מה אכפת לי מהפלאפון שלו? נו באמת. בטח, מה זאת אומרת? אנחנו נפרדים, יש לי אייפון. אתה לא מספיק לרמתי. כן, לאייפון יש דבר כזה? מתקפל? מה? סליחה, זה שיש לך גלקסי מתקפל לא הופך אותך ליותר טוב. בטח שכן. לי גם יש גלקסי מתקפל. פתאום אני שוברת את זה. וואי וואי. טוב, די, כל הוולוג הזה רק אמרתי שמות של פלאפונים. נוסעים לסופר. Missing someone, ooh, missing someone, missing someone, love is all you want, missing someone, love is all. הכנתי אורז ועופות, האוכל מוכן. ניקיטה, אתה רשאי להגיע. בטלפון. בטלפון. טעים? יומי.